شيخ احمد محمد ابو عجوه، انا امام مسجد حسن بيك. محمود شنير، واني امام بتنادف بمسجد اس 6 بيافو. رياض محمد، اني مؤذن بمسجد النزهه، مسجد العجمي، وبقام بمسجد الجدول. الله اكبر، اشهد ان لا שתהיה גדול. אתה רוצה להיות מואזין או... כן, אני רוצה. פרנסה טובה? אני לא רוצה את הכסף. לא רוצה כסף? מה אתה רוצה? די שרבח את דניה, די רבח אל אחרי. זמרים, אתה גם אוהב? לא. למה לא? עשן חרם. אני לא מסתכל על שירים. לא מסתכל על שירים? רק על מואזינים? כן. אז עוד 10 שנים נראה אותך עם זקן וכיפה? אינשאללה.